שלום, אנחנו נמצאים עם... איך קוראים לך? דידי נישליס. דידי, מה אתה עושה בחיים? אני יזם ומפיק. מפיק, איזה חברה יש לך להפקות? חברת גולד. מעולה. איך אנחנו מכירים? תחרות האפליקציות סטארט-אפ פקטורי בכיכבתם, יש לומר. התרשמתי מאוד מהצוות, קודם כל, מהנכונות, מהכריזמה, המוטיבציה, היכולת, הממשק שהוא מפותח ברמה מפתיעה לשלב שבו אתם נמצאים. זה הרעיון עצמו, שהוא פשוט רעיון שאני בתור מפיק ארצה להשתמש בו, ולכן הדלקתי על הרעיון ועל הצוות אולי יותר מכל שאר הצוותים. אוקיי, באמת בתור מפיק אירועים, למה אתה חושב שהאפליקציה שלנו, בכמה מילים, תהיה טובה לאירועים? היא לא תהיה טובה לאירועים, היא תהיה טובה למפיקים. ושוב, אני לא מתייחס כרגע ליתרון שיש למשתתפים באירוע. אני בטוח שיש. יותר אכפת לי ממני. כמפיק אירוע, כאדם שיש לו נותני חסות שאני צריך לפרגן להם ולמנף אותם. אני חושב שברגע שיש לי פלטפורמה, יש לי אירוע שהוא אירוע, מה שנקרא, מעניין, קוראים בו הרבה דברים. ואנשים יכולים בעצם לצפות באירוע מכל מיני זוויות, בלייב, ולא לחכות עד שאני מעלה את התמונות עוד 8 שעות. ה8 שעות האלה הן חשובות לאנשים. חשובות מאוד אפילו. מיד אחרי אירוע רואים תגובות בפייסבוק, היה כיף, היה אדיר, היה מצוין, מתי התמונות, מתי התמונות. ולפעמים לוקח גם יותר מ8 שעות, תלוי בצלמים, ויש הרבה לחץ. ופה יש איזושהי הזדמנות לתת את הטיזר, לתת את המענה המיידי לאירוע בעצם, לאנשים שבאים לאירוע, לראות מה היה, לראות מה אחרים ראו. אני מדבר גם על עולם הספורט למשל, כמוציא, לא רק באירועים כמו בסיבות, ששם אתה באמת רואה את הכל אולי. ולכן אני חושב שיש לזה שימוש, אני בתור מפיק אשמח להשתמש בזה, וכן, רק שתהיו מוכנים כבר למסות. מתי המסות מגיעות? מתי האירוע של המכבייה? אם תהיו מוכנים, יש מה לדבר ביולי.